אנחנו נתחיל להרטיב את השיער עם המים, נשתמש ביד ולא במסרק, והסיבה לזה כי אנחנו רוצים להחדיר כמה שיותר שיער בלי שנגזול לנו המים יותר מדי, וכדי שהמים יתפסו באמת את השיער ויאחזו אותו. שימו לב מה אני עושה, אני מרים את השיער, מחדיר את המים ומקבץ אותו. אנחנו נעשה לו ממש הרבה טקסטורה, נשמור על גזירה מרובעת מאחורה. לאחר שאני מרטיב עם השפריצר, אני אקח את המסרק ואסרק את השיער. טוב. נתחיל לחלק את השיער בצורה הטבעית שלו, לכיווני צמיחה הטבעיים של השיער. מעולה. שלב שני, מה שאני עושה, מהחלק של הקראון, לוקח שכבה, מותח אליי לחזה. עכשיו בגלל שזה מולט עם הרבה טקסטורה, אנחנו רוצים לשמור כמה שיותר נפח, אז אני גם אוריד כמה שפחות. מותח שכבה ראשונה אליי לחזה ומוריד. בגזירה שלי אני הולך כמה שיותר בצורה מרובעת. שימו לב, גם את החלק הזה בשיער אני שומר בצורה מרובעת, זאת אומרת שאני לא מתעגל עם המסרק, אני מוציא אותו החוצה. אני שומר על כמה שיותר אורך בשיער. הכי חשוב לעמוד מול הסקשן ולמתוח לחזה. מעולה. טוב, שלב הבא. לאחר שגזרתי את החלק שהכי קרוב לקראון, מתחנו אותו לחזה, קבענו פה בסיס. אל הבסיס נתחבר מלמטה. ניקח את כל הנפח מלמטה, כולל הנפח שגזרנו, נחבר אותם ביחד ונמתח לכיוון האמצע. נחבר את שניהם טוב טוב. נחפש את הקו מנחה ונגזור לפי הקו מנחה. אותו דבר גם בצדדים, נשמור על צורה מרובעת, נחפש את הקו מנחה ונגזור. וככה נעשה לאורך כל המאחורה. מעולה. ונמשיך גם באזור הזה. פצצה. טוב. לאחר שחיברנו את החלק התחתי לחלק העליון, שזה בעצם הקו מנחה שלנו, אנחנו נעשה את אותו פעולה רק לחיבור באמצע. זאת אומרת, אנחנו ניקח את הנפח והפעם נמתח אותו טיפה יותר למטה. נרים את השיער, נחפש את הקו מנחה ונגזור לפיו. מעולה. אותו דבר באזור הזה.
נסתכל על הקו מנחה ונגזור. מעולה. כמו שאתם יכולים לראות, נוצר לנו פה שייפ בצורה מרובעת עם זנבות ארוכות. זאת אומרת שיהיה לנו פה טקסטורה מטורפת. שימו לב, הגענו לחלק של הפרייטל. אנחנו נפתח סקשן מהחלק הכי רחב בראש, איפה שנעצר לנו המסרק, מהקראון למפרץ. ניתן הפרדה. מעולה. לאחר שיצרנו את הסקשן הזה, אנחנו ניקח טיפה ממה שגזרנו מאחורה ביחד עם שלו גזור. שימו לב איך שזה נראה. מהחלק הקצר שגזרנו הולכים בקו ישר לאורך כל הפרייטל. מעולה. עכשיו בשביל להתחבר אנחנו ניקח את הנפח מלמטה עד הקו מנחה שלנו, בדיוק כמו שעשינו בחלק האחורי. אנחנו נרים הכל ביחד, כי אנחנו רוצים ליצור צורה מרובעת. וכמה שיותר בלגן ולכלוך, כדי שיהיה לנו הרבה טקסטורה. ניקח טיפה ממה שגזרנו מאחורה ביחד עם הסקשן שפתחנו בה למעלה, נרים בזווית ישרה וניתן חיתוך. גם פה זווית ישרה באזור הזה. נמשיך ככה לאורך כל הראש. מעולה. מסקשן בצד ימין, לוקח את כל השיער לצד שמאל. פותח סקשנים ישרים, כך זה נראה. סקשן, סקשן, סקשן. לאורך כל הראש, בעובי של אצבע. פותח סקשן ראשון. גוזר. מסקשן שמאל ולוקח הכל לצד ימין. עכשיו, איך אני יודע בעצם באיזה סקשן אני פותח? נלך לפי העובי שפתחנו. פתחנו בעובי של שני אצבעות, סקשן שמאל לימין וסקשן ימין לשמאל. אותן פעולות
מעולה.